זה לא הם? יצאנו חיוור היה Nata. במרחקים Ô, chiều vậy hả nó? האורות והתאים מה איך קוראים לה זאת? הקסלן סינג סונג. יפה כשתי עיניים לא, לא. יאללה, איפה הקסלן? איפה הזאתי? איך קוראים לה? תגיד לה, יפה? לא, אל תגיד, נופלת העתיקה. תסתכלי מה היא עושה. עכשיו היא קורא למגע. בסדר? מני עושה להם פה שירה בציבור, הם רוצות למכור לו, ובמקום הוא מתלוצץ איתה, הוא עושה להם שירה בציבור. מני, מה אתה שר להם עכשיו? מני, מה אתה שר להם עכשיו? יש כאן פרפרים, כל פרפר בגודל של סוס. עדי. אני אוהב אותך, לאה. גוד מורנינג. איזה לילה.